אני חושבת שחלק מהסיבה שהחלטתי להקים מפעל שוקולד זה שרציתי להסתכל בעיניים לדבר הזה, לקושי של יצרנים בישראל. אני חושבת שאנחנו חיים באחת המדינות הכי מפותחות, עם אנשים הכי יצירתיים, הכי אינטליגנטיים שיש בעולם, וחברות הייטק קמות פה ומצליחות, ולקוחות שלי, שחברים טובים שלי הקימו את החברה הזאת, חברת לייטריקס, אחת החברות המצליחות בעולם, עכשיו השווי שלה הוא מיליארד דולר, חבר'ה בגילי, ואני בכלל לא רואה את עצמי מתקרבת למקום הזה. ואני הרבה תוהה למה אני ויצרנים כמוני, אין לנו שום סיכוי להיות במקום של חברות הייטק בישראל. ואני חושבת שהסיבה לזה זה רגולציה, וממש לקחתי על עצמי להילחם בדבר הזה. אז אני אפתח בסיפור. הקמתי את המפעל שלי לפני 4 שנים. הייתי, 8 שנים הייתי עורכת דין. בשלב מסוים נמאס לי. הרגשתי שאני כל היום בין בתי משפט לבתי מעצר, והרגשתי אני לא נותנת ערך אמיתי לעולם. אני רק מתעסקת כל הזמן לייצר כאילו ערך, ולייצר משהו שהוא לא קיים באמת, והיה לי איזה רצון כזה, חזון כזה, לייצר משהו יש מאין, לעשות משהו משמעותי בעולם. עשיתי שוקולד בתור תחביב, וממש הרגשתי שזה משתלט לי על המחשבה, משתלט לי על הקיום, אני הולכת עוד דיון בבית משפט, ואני חושבת על פרלין קרמל מלוח, עוד דיון, אני חושבת על פרלין פסיפלורה, כל ה... וממש ראיתי שוקולד בכל מקום. ובדיוק לפני 4 שנים, זו העמותה שהתנדבתי בה בתור עורכת דין, הזמינו ממני שוקולדים, ידעו שאני עושה את זה בתור תחביב, הזמינו ממני שוקולדים לכל עובדי העמותה, ופרסמתי בקהילה שאני גרה שאני מכינה שוקולד, ומאוד הפתיע אותי שהכנתי 1,000 פרלינים אז, וכל הפרלינים שהכנתי ביקשו לקנות אותם. והייתי באלה, אמרתי, מה, אני מייצרת כזה דבר, כאילו יש לו כזה ערך. ואז ככה כמה חודשים המשכתי עם עריכת הדין. אז איזה שבת נסענו המשפחה, היינו בצימר ביער, אמרתי לילדים, אם יש לי רעיון מגניב לשם למפעל שוקולד, אני פותחת, אני עוזבת העריכת דין ומקימה מפעל. והיה לי ספק אחד, עשיתי את זה הרי בתור תחביב, קוראים לו מרק, והשם של העסק שלו זה מר קייק. אמרתי, אני צריכה לקרוא לי יערה, אני צריכה להיות יער או משהו. והיינו שבת ביער, ואז עלה לי רעיון יער הקקאו. אמרתי, טוב, יש לי שם מגניב, הבטחתי, אני עוזבת הכל ומקימה מפעל שוקולד. וסיפרתי שלמדתי כלכלה, וסיפרו לי על, שמעתי על מדד קלות עשיית העסקים בישראל, ועל רגולציה, ולא היה לי מושג לאן אני נכנסת. פשוט לא היה לי מושג. עשיתי קורס של המעוף שהמדינה מממנת, משרד הכלכלה, ואז אמרו לי, את יודעת, בכלל זה לא חוקי, זה עבירה פלילית לייצר שוקולד בבית. כל יום שאת מייצרת שוקולד בבית, את עושה עבירה, את מבצעת עבירה פלילית, ואני בכלל עורך הדין. ואז אמרו לי, את צריכה לקבל רישיון יצרן, אבל בשביל רישיון יצרן, אסור לך בסתם שכונה לייצר שוקולד, את חייבת באזור תעשייה, יש רק אזורים מסוימים שמותר לייצר בהם. התחלתי לחפש מקום באזור תעשייה. חיפשתי, בסוף מצאתי איזה מקום, הבעל בית שם אמר לי, הסכים להזכיר לי את המקום, הוא כבר היה חוזה 5 שנים, ואז אמר לו, אני מחויב בחוזה לסוחר הקודם, אני בעצם לא יכול להזכיר לך את המקום. והמשכתי לייצר שוקולד בבית, ומחרתי בקניון מלחה, ואז משרד הבריאות הגיעו לביקורת בקניון מלחה, ואמרו לי שאני לא אוכל למכור פה, כי אין לי רישיון יצרן עדיין. ובמקביל בררתי מה זה אומר רישיון יצרן, אז צריך אישור של משרד הבריאות, ואישור של מכבי אש, ואישור של העירייה. וכל אחד יש לו דרישות אחרות, והן בכלל סותרות אחת השנייה. הדרישות האלה, כל אחד זה מבקש את הקרמיקה בצבע כזה, וזה מבקש את הקרמיקה בצבע אחר. זה מבקש גובה כזה של... פשוט דברים מזויים, כאילו, חייבים, יש לי מפעל של 120 מטר קטן, מייצר פרלינים וטבלאות שוקולד שתכף תקבלו. אני צריכה 2 תאי שירותים לגברים ולנשים. גרנו אז בדירת 3 חדרים, 4 ילדים, 6 נפשות, והיה לנו שירותים אחד. הבת שלי פה יכולה להעיד. שירותים אחד, מקלחת אחת בתוך השירותים, אבל אני במפעל שוקולד שלי חייבת מקלחות לעובדים, חייבת 2 תאי שירותים לגברים ולנשים נפרדים, וכשהיינו פגישה במשרד הבריאות, אמרו לי, גם 2 תאי שירותים זה לא מספיק.
את צריכה ארבעה, כי את מכניסה אנשים מבחוץ לסדנאות, אז הם לא יכולים לפגוש את העובדים, הם העובדים הזדהמו מהאנשים שבאים מבחוץ, אז את צריכה ארבעה תאי שירותים. ואז הם אמרו שהם נבורא יבואו לקראתי ואולי יצליחו שיהיו רק שלושה תאי שירותים. עכשיו בנינו את התוכנית ו... אני עושה המון סדנאות, וזה מה שראיתי, שמשם תבוא הפרנסה שלי, כי אני צריכה הרי לזכור מקום באזור תעשייה, אסור לי לעשות את השוקולד מהבית, אז אם אני כבר צריכה לזכור מקום באזור תעשייה, אז לפחות שאני אוכל להחזיק את הדבר הזה איכשהו. אבל סדנאות צריכות מקום, והמקום שלי חייב להיות מחולק להרבה מאוד חללים, כי מפעל שוקולד זה בדיוק כמו מפעל הסטייקים, ואם הפרה בטעות פוגשת את הסטייק שהוא נחמר, כשזה, אז זה נורא מזהם. ואני חייבת מסדרונות נפרדים, מסדרון לחומר גלם, מסדרון לתוצר המוגמר, ואחרי שכל דבר נכנס במסדרון הנכון, הוא צריך להגיע למחסן הנכון, ואני צריכה חדר חומרי אריזה וחדר שטיפת כלים, למרות שאני לא שטפת שום כלי בשוקולד, אנחנו מגרדים את התבניות, ואנחנו מכינים שוקולד בלי מים בכלל, אסור לו לגעת במים, לא משנה, אני צריכה חדר שלם לשטיפת כלים. הכל להכניס בתוך 120 מטר. זה היה ככה, זאת הייתה השנה הפלילית שלי שעבדתי מהבית. וככה סיפרתי את זה לפני 4 שנים, בדיוק בערב ראש השנה. המשכתי ככה שנה, הגיע ערב ראש השנה של שנה הבאה, של הגילוי מה זה באמת להקים עסק קטן בישראל. ואז ערב אחד אני ואורקי שנמצאת פה, פתחנו בינתיים דוכן במתחם התחנה הראשונה בירושלים, והיה באמת, זה היה תקופה קשה, כלומר בהתחלה הכנתי שוקולד עם התלהבות נורא נורא גדולה, וזה היה תקופה של חגים, היה לנו דוכן פעמיים בשבוע במתחם התחנה וקצת בקנון מלכה וקצת בקנון הדר, והתלהבנו נורא במתחם התחנה, אז כבר לקחנו דוכן לכל השבוע, ואנשים פשוט, זה היה מקום לא מתאים לשוקולד, היה קר בלילה וחם ביום, ואנשים פשוט בלילה עברו מהר, הלכו למסעדה שלהם ולא עצרו. והיינו שם בערב קר כזה וממש אף אחד לא קנה כלום. ואני, כל החיים שלי מגויסים לעניין הזה. אז הגיע מישהו והתחיל להתמקח איתי ואמר, רצה לקנות 3 פרלינים, שאני אעשה לו הנחה, שאני אמכור לו אותם ב10 שקלים במקום 15. אמרתי, טוב, עד שמישהו קונה כבר, אני אתן לו הנחה. בחרתי לו את הפרלינים הכי משובחים. בזיליקום, קרמל מלוח ופסיפלורה, וארזתי לו אותם נורא יפה. הוא היה נראה ממש מוזר כזה, אז זה היה... ואז הוא פתח את המעיל והייתה לו סטפה של מזומנים במעיל. אמרתי, ואדם כזה עשיר, מה הוא מתמקח איתי על 5 שקלים? ואז הוא נתן לי שטר של 200 שקלים בהתחלה, התחרט, הוציא 100 שקלים, נתתי לו עודף 90 ואת 3 פרלינים, והוא התרחק. ואז אני אומרת לאורקי, תני לי את השטר שהוא נתן לנו. הרגשתי שמשהו לא בסדר, ואני רואה שזה שטר מזויף. וזה פשוט, זאת הייתה נקודת השבר שלי, כאילו, לא יודעת אם הצלחתי לספוג מהתיאור על ההתמודדות הזאת עם הרשויות. כתבתם, זה פוסט בפייסבוק? כן, כן, זה הפך לי את העסק. זה זייפן יקר, אני יכולה לעשות בגוגל, לקחו אותו לכל בלוג אימהות אפשרי. אז כתבתי, אז זה קרה, והורק אמרת לי, אמא, אל תתרגשי, לגנבים אין רגשות, מה את עצובה מזה? כולה 100 שקל. ובאתי הביתה, ובעלי גם אומר לי, מה את מתרגשת מ100 שקל? אמרתי, זה בכלל לא הכסף, זה כל ההתייחסות, המדינה עושקת אותך, דופקת אותך, אתה מנסה לעשות מהם משמעותי בעולם, תוקעים לך מקלות וגלגלים מכל כיוון, ואז בסוף שגם לקוחות לא מעריכים מה שאני עושה, אני לא מסוגלת עם זה. והתקשרתי למשטרה, אז אמרו לי, תבואי, תגישי תלונה. אז אמרתי לה, אבל הוא ממשיך לך ספגה פוסטרות מזויפים, אולי תתפסו אותו. אז בפוסט כתבתי, זה יפן יקר, מה שספרתי לכם עכשיו. גם לא ידעתי את כל כך מה זה פייסבוק, אחת העובדות שלי פתחה לי פייסבוק, ואמרתי, כשאף אחד לא הקשיב לי, היא לא הקשיבה לי, גיא לא הקשיב לי, אמרתי, אני אכתוב, אפרוק את דיבי בפייסבוק, כתבתי, זה יפן יקר, הגעת לדוכן שלי, ובלילה קר, אני קורסת, פותחת נטל הבירוקרטיה, אני משלמת מס הכנסה, ביטוח לאומי, מע"מ, לא מרוויחה כלום, גרה עם 4 ילדים בדירת 3 חדרים,
בשביל לעשות משהו משמעותי בעולם, בסוף אתה משלם לי משטר מזויף. אז, ואז כתבתי, אבל חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, יום כיפור מתקרב. אני מציעה לך להחזיר את הכסף שגנבת, ואני אתרום חצי מהרווחים עד ראש השנה לשקם זייפנים. עבדתי, הייתי עורכת דין פלילית, הכרתי גנבים, זייפנים, שודדים, כל ה... בעצמי הייתי עבריינית בשנה הזאת. ואז... אז היפן לא חזר, אבל זה פשוט עשה מהפכה בעסק שלי. מאותו הם התחילו לנהור אנשים, לחפש את הדוכן של השוקולד עם השטר המזויף. אנשים ביקשו להשאיר 100 שקל על ה... את זוכרת? ביקשו להשאיר 100 שקל על השטר שאז היפן גנב. היה לי דוכן אז בחברת סיסקו, חברת הייטק, ומישהי תרגמה שם את הפוסט לאנגלית, ואמרו לי שמנכ"לית סיסקו ראתה את זה ופרסמה את זה לכל עובדי סיסקו בעולם. וזה סתם היה, לא היו חדשות, לא היה כלום. הזמינו אותי לכל תוכניות הבוקר, הייתה איזו תוכנית, ראינו אותי, אורלי וגיא ואברי גלעד, כולם רבו לאיזה תוכנית בוקר אני אבוא, כי זה כאלה חדשות מסעירות שקיבלתי שטר מזויף של 100 שקל. ואז עשיתי, בתקופה הזאת עוד לא הייתי בבית, חיפשתי את המקום בתלפיות, לא יכולתי להיכנס אליו, בסוף הבעל בית היה מחויב לסוחר הקודם, הוא לא יכול להזכיר לי את המקום, הציע לי לקנות מאוד המקום, והייתי חייבת מקום באזור תעשייה. ואחרי הסיפור הזה עם השטר מזויף, התחילו להגיע אליי המון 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 הזמנות. פשוט ראיתי שאני לא עומדת בלהכין את זה, אי אפשר לעשות את זה בבית יותר. גם גיא כבר אמר לי, זה או אני או השוקולד, הבנתי שאני חייבת לעוף משם, לא משנה מה. ועשינו קמפיין Head Start מאוד מאוד גדול. גייסתי כמעט 400 אלף שקל. והמוקד של הקמפיין היה מה שסיפרתי לכם עכשיו, איך משרד הבריאות רוצה שהמקום שלי יראה ואיך אני הייתי רוצה שהמקום שלי יראה. ואנשים כל כך התגייסו לזה, כל כך היו חלק מהדבר הזה, והרגשתי שזה איזושהי גם מהפכה שקרתה בעסק שלי, וגם איזה משהו פנימי שקרה לי. אני הולכת עם השטר המזויף הזה עד היום לכל מקום. הנה הוא פה, אני אראה לכם. חלפו בדיוק 3 שנים. זה היה, נקרא. וזה מזכיר לי את הדבר הזה, שכסף יש בו משהו, יש משהו נורא מבלבל. ודווקא, יש איזה חוסר הבנה כזאת, כאילו, אנשים שיש להם הרבה כסף, הם לא, רוב מי שאני מכירה, יזמים, אנשים שעושים דברים משמעותיים בעולם, הם רוצים לפתח בעצמם, לייצר ערך. הם רוצים שיהיה להם אולי הרבה כסף כדי לייצר יותר ערך בעולם. הם לא רוצים כסף שישכב להם בחשבון בנק, והם לא רוצים גם להדפיס כסף. הם רוצים פשוט לייצר ערך. והדבר הזה, השטר המזויף הזה, בעצם הזכיר לי כמה כסף בכלל זה משהו מזויף. כל הזמן המרדף הזה אחרי כסף, אחרי בואו נדפיס כסף, בואו נייצר תקציבים, בואו. כאילו חוסר הבנה מה זה יצירת ערך, ושאני מייצרת ערך אמיתי בעולם. וזה שיש מסביב, והלקוחות שלי נורא מעריכים את זה. הלקוחות הם אלה שכל הזמן איתי, אלה שמחזיקים אותי עם ראש מעל המים, למרות הקשיים באמת העצומים האלה, לא רק, זה לא רק קשיים פיזיים, זה גם נפשית. כאילו, אתה עובד כל כך קשה, ואז מגיע טלפון מהעירייה, ובמקביל איזה פקיד ככה במדים של שוטר, לא שילמת רישיון שלט, אבל אין לי שלט. לא, זה שמתי איזה על הדלת איזה משהו כזה, כמו שלט של שם משפחה שכתוב מין מדבקה כזאת, יער הקקר, אז זה שלט. וגם מה כתוב פה מסעדות פתוחות? יש פה מדבקה של מסעדות פתוחות, הם גם צריכים לשלם. תפני אותנו אליהם, מה זה צריך להיות? ורבים איתי על הרישיון שלט, אני טוב כבר, אני אשלם רישיון שילוט, אין בעיה. משלם את רישיון שילוט, איך שראו שיש פה אחת שקל לא יוצאים על הכסף? באותו ערב אני מקבלת טלפון, איך קוראים להם? איגוד בעלי המלאכה. איגוד בעלי המלאכה, אני מעסיקה עובדים, אני מעסיקה פועלים, ואיגוד בעלי המלאכה חתם על הסכם קיבוצי לפני איזה 30 או 40 שנה. בינתיים היושב ראש והמנכ״ל שלו יושבים בכלא בכלל על שחיתויות בארגון, והמחלקה היחידה שפעילה שם למחלקת הגבייה, והם פשוט מקבלים פרטים מהעיריות, ומתקשרים לעסקים כמוני, עסקים יצרניים, וגובים מהם כסף. על זה שהם חתמו פעם על איזה הסכם קיבוצי, וחוץ מזה הם לא עושים שום דבר חוץ מלמעול בכספים האלה ולקחת אותם לעצמם.
כאילו כל הזמן, אני לא יכולה לתאר איזה ניגוד זה, הרצון שלך כל הזמן לייצר, ליצור ערך חדש, לתת משהו חדש בעולם, וכל הזמן מכון התקנים והאריזות האלה לא מתאימות לזה. כאילו כל הזמן מישהו נושף בעורפי ואני כבר רועדת. כשאני לא במפעל ואני רואה טלפון מהעובדים שלי, אני אומרת, אוי לא, מי הגיע? פקח של משרד הרווחה, פקח של משרד העבודה על המשכורות של העובדים, מס הכנסה, היו לי 4 ביקורות של מס הכנסה. הביקורת האחרונה, אני כבר הרבה זמן לא עושה דוכנים, שכנעו אותי, אז הגיע מישהו מכאן הדף, זה בדיוק מול המפעל שלי, אמרתי, תפתחי דוכנים, יש לנו יריד ענק, מלא אנשים. באתי, פתחתי דוכן, אמרתי, מה, אני מבזבז את הזמן שלי על הדוכן הזה, יש לי כל כך הרבה עבודה במפעל. השארתי את השוקולדים שם, כתבתי שלט, אני סומכת עליכם, קחו את השוקולדים, אלה המחירים, מוזמנים לשלם באתר. ובאתר עולה האוויר בפייבוקס, ואני אשלח לכם חשבונית בוואטסאפ. חזרתי למפעל, מישהי מתקשרת אליי שהיא לא מצליחה להסתדר עם האתר, אני יכולה לבוא לעזור לה. חציתי את הכביש, באתי לעזור לה, מגיע מישהו ומבקש לקנות במזומן שוקולדים לאשתו. אמרתי לו, אני לא יכולה, אין לי פה קבלות, אין לי פה עודף, אני לא יכולה לקחת לך במזומן, אתה יכול לבוא למפעל שמימו לקנות. לא, בבקשה, זה לאשתי, בבקשה, תעזרי לי, אני חייב, יש לה הולד, אני חייב לקנות למתנה, בבקשה. אין לך עודף, אני אלך לפרוט, הנה, פרטתי כסף, את רואה? איזה מזל, בשביל זה יש חברים, זה המשפט שהכשיד אותי. פרט כסף, נתן לי בדיוק 60 שקלים. אמרתי לו, אני אשלח, תן לי טלפון שלך, אני רוצה לשלוח לך חשבונית בוואטסאפ. נתן לי את הטלפון שלו, התרחק, חזר, מס הכנסה, ביקורת. וכל היום הזה, אני רק נזכרת בזה, אני עוד רועד. עוד לא קראו לי לזה, אבל זה ממש, כאילו זה... זה ככה גם כתוב בדוח, אני עוד מחכה שיקראו לי עכשיו לבירור במס הכנסה ויפסלו לי את הספרים. אבל ככה זה עובד, וזה... אלה חיים של עצמאי בישראל ואלה חיים של יזם. אתם תדמו את השוקולדים, אבל תראו, אולי זה שווה הכל. זהו, ואני פתוחה לשאלות. חלק מהבירוקרטיה היא, נקרא לזה להגן, שלא יהיה זה, שזה הרבה קשקושים של פה זה מסוכן. מה בתהליך הבא ואת אומרת, אוקיי, פה זה באמת מיותר, זה לא הייתי צריכה לעשות. יש דברים שבו אני אומר, אוקיי, שירותים, אוקיי, כבר נסכים שזה היה מיותר. אני אומר לי שאולי נכנסים מפה זה יכול לזה, יש הרבה דברים שזה כנראה שמתישהו מישהו משהו טבע איזה משהו ואמרו, אוקיי, פה אתה מעבב, צריך שיש חבר שתפתיל, יש הרבה דברים של בירוקרטיה כי משהו קרה מתישהו וזה מין איזשהו סמל. אבל מה בתהליך שאתה אומרת, אומרת, אוקיי, פה פשוט נפלתי לבירוקרטיה קשה ויכולתי להתעלם מזה, או זה היה מיותר, או זה סתם הקשו עליי. מה בתהליך פיזית, אומרת, זה לא, אני לא צריכה. לא היינו צריכים, זה לא פותר כלום, זה סתם קשה. אני עדיין בזה, עשינו מאבק של שוקולטיירים וקונדיטורים שהסתיים עכשיו והוציאו כאילו תקנות חדשות, ואחת העובדות שלי הלכה לעבוד במשרד הבריאות במחלקת רישיונות יצרן, והיא אמרה שהבוסית שלה אמרה, לא מעניין אותי התקנות החדשות, לא מעניין אותי המאבק שלהם, אני לא משנה כלום. לא, אבל במה את אומרת, אוקיי, זה היה סתם בירוקרטיה מיותרת, לדעתך, אז אני לא יודע... הכי מיותר. כאילו, תהליכים שבו את אומרת, זה היה... פשוט נתקלתי בקושי שהוא טיפשי. לא, נגיד הרישוי שלט. אני לא מצליחה להבין את הדבר הזה של רישוי שלט. מילא אם אתה, כאילו אסור לי, בבית שלי, אני כואב משפחת קלמנוביץ', אסור לי לשים שלט שיראו מה יש במקום הזה? אם אני שמה את המספר אולם שלי, אני כותבת מפרסמת בפייסבוק ובגוגל מה המספר אולם שלי. אולם 317. אסור לי לשים גם את המספר, מה אסור לי לשים? כאילו, מה מגדיר פרסום בעיניהם? גם, אני משלמת לפייסבוק וגוגל על פרסום, אבל אני לא משלמת על עצם זה שיש לי דף עסקי עוד. אני לא מבינה כאילו מה העירייה דורשת. זה משהו שאני חושבת שהוא מיותר לגמרי. כאילו, תנו אישור לשלט בסיסי. אחר כך אני רוצה לשים שלט חוצות, לא במקום שלי, במקום אחר. אני אשאל את השאלה אולי אחרת. אם היה לך, ביום שבו היית אומרת לעצמך, טוב, אני רוצה לבנות את המפעל שלי, היה בא לך מישהו ואומר, תקשיבי, הנה,
20 דברים שאת צריכה לעשות. ביניהם היה כתוב, צריכה גם, יש רישושיות, כל עסק זה כאילו, סט דברים. אוקיי, מה הכי קשה? לא מה הכי קשה, מה... מה הכי מיותר? האם התהליך הקשה זה שאני לא יודעת מה הייתי צריך לעשות, או שפשוט חוסר ידע שלא ישבו והסבירו לך, או שאת אומרת, פשוט סתם מקשים עליי. איפה בתהליך הזה יש את ה... אני לא מבין, זה עסקי השוקולד, אבל או שבדרך אולי לא הסבירו כמו שצריך, זה לא מפורסם כמו שצריך, זה לא... אין איזה אתר מסודר שאת מכניסה, אני רוצה להיות עושה חדש, מקבלת מדח כזה, 1-3-4-5, ואיפשהו בדרך יש עודף בירוקרטיה מיותרת. אני לא יודע, אני שואל אותך, אני לא יודע. זה היה כמו חוסר ידע, או שזה היה באים להקשות עליי, בא מישהו ו... אז זהו, אני לא בן אדם עם חוסר ידע, אני יודעת שיזמים אחרים, אני פריקית של ידע, ואני עורכת דין, אני באמת מכירה כללים וחוקים ותקנות, אני כן יודעת להתמודד עם הדברים האלה, לפעמים אני יכולה להיות על אחרים, אני אומרת, וואי, מסכנים הם. אבל אני באמת רואה את הטיפשות בתוך כל הדבר הזה, בתוך כל המערכת הזאת, ולפעמים אני מרגישה שזה לא טיפשות, שזה מכוון. כאילו מכון התקנים רוצה להיות קיים. הם צריכים את המשרות האלה. תודה רבה. רציתי לשמוע ממך איזה ידע או כלים הרגש שעזרו לך בתהליך הזה של ההסבה המקצועית, ובאמת ההתחלה של התהליך של היזמות. וגם, שוב, גם התייחסת לזה וגם עניין אותי לשמוע, שבתור עורכת דין, האם הייתה לזה השפעה גם בהתנהלות של הגורמים הבירוקרטיים מולך? האם מצאת כל מיני מקומות שבהם שמת לב לשימוש לרעה בכוח בירוקרטי, שאחד ברגע שאמרת שאת עורכת דין והצבת אותם במקום, הייתה איזושהי השפעה? והאם חשבת גם להשתמש במקום הזה ובניסיון שלך, אומנם בדין הפלילי, אבל ליצור איזושהי קואליציה של עורכי דין שתתעסק בנושא הספציפי הזה? זהו, המאבק שעשינו נגד הדרישות ממשרד הבריאות, באמת היו שותפים כמה עורכי דין, שככה קראנו את התקנות והכרנו אותם על בוריין. אני נורא נורא רגישה לאיזה... לרשויות יש דרישות מהאזרחים או מהעסקים בעיקר, והן לא מקיימות את הדרישות האלה בעצמן. כלומר, להגיע למשרד הבריאות לפגישה לגבי הרישיון יצרן, שאומרים לי שאני חייבת שני תאי שירותים לגברים ולנשים, אבל בעצמם יש להם רק... בעצמם יש להם שירותים יוניסקס. אני גם... זה מטריף אותי, כאילו אני אומרת, איזה תפיסות גם מיושנות, כאילו אולי היו גם שירותים להומואים וללסביות, וכאילו... משרישים איזה תפיסות כאלה שהן באמת לא... גם תקנות המס בישראל מטריפות אותי. יש... אוטו הוא לא הוצאה מוכרת. לא משנה שהאוטו שלי משמש רק לעסק, הוא לא הוצאה מוכרת, רק שליש יכול להיות. אצלי הרואה חשבון אמר, עזבי, את חברה בעם. עדיף לך כבר שלא נרגיש, יש לך אוטו ישן, עדיף כבר לא לרשום כלום, כי זה תשלמי על זה אותו מדי מיסים. אז האוטו שלי על חשבוני לגמרי, ואני לא, ולא מכירים לי בכלום. אבל לו היה לי אוטו 3.5 טון, הוא היה הוצאה מוכרת ב-100%. עכשיו, אני לא יודעת, אולי אתם ראיתם, אני בחיים לא ראיתי אישה נוהגת על אוטו כזה, אני לא מעיזה לנהוג על אוטו כזה. ואמרתי, איזה, כאילו יש פה איזו אמירה כאילו כלפי נשים, שאישה לא יכולה להיות מנהלת מפעל. ברור שאין דבר כזה, אישה חקלאית, שם מנהלת מפעל. וגם כאילו מתייחסים רק למקצועות האלה בתור, כאילו הם העסקים הכבדים, וכל ההתייחסות של הממשלה אליהם היא נורא מסוימת, והוצאות טיפול בילדים נגיד, ברור שזה לא הוצאה מוכרת, אבל כאילו כל מה שנשים עושות הוא כאילו, תהי קוסמטיקאי, תעשי ציפורניים, תהי תשארי בזה, תעסיק את עצמך, אל תעסיקי עוד עובדים ותשארי בה. טוב, שאלה אחרונה, אני רוצה להתגבר. כן, אני פה, אני נשאר. האם הרגולציה עדיין קובעת שאתה יכולה לעשות שירותים מיוחדים לדברים למרות שיש רק נשים בעסק? כן, יש רק נשים בעסק, ועדיין אני חייבת זה, כי אולי יבואו עוד עובדים. אבל לפחות עכשיו הם לא דרשו ממני ללקוחות שבאים מבחוץ, אפשר להתעלם ממרכז הסדנה. תודה.